וברוח הימים האלה באנו חושך לגרש, הפעם בעיירה האיטלקית. הנה סיפורה של מראה אחת, לא יותר, שהצליחה להחזיר את החיוך לתושבים המדוכאים שם. יואב שוהם. ברוכים הבאים לויגנלה, עיירה קטנה וציורית בצפון איטליה. התושבים בדרך כלל מאושרים, אך יש להם בעיה אחת גדולה. החורף מתחיל, ואז במשך כ100 ימים הערים הגבוהים שמסביב חוסמים את השמש רוב שעות היום. הפרחים מתים, הכביסה לא מתייבשת, והרבה יותר קר. במשך שנים חיו כך. יום אחד הזמין ראש העיר אדריכל כדי לבנות שעון שמש בכיכר העיירה. Io disse, se tu sei così geniale di portarmi come architetto un progetto credibile per far tornare il sole a Viganella, io come sindaco vado fino in fondo. זה הפתרון שהארכיטקט מצא, מראה ענקית. גודלה 40 מטרים, היא מוצבת בגובה של 500 מטרים בזווית הקולטת את השמש ומקרינה אותה לעבר העיירה. העלות הגבוהה, 100,000 אירו, לא הרתיעה את התושבים, והם קידמו את הפרויקט בברכה. Il sole porterà più gioia alle persone che abitano qua, perché i giorni bui così non erano tanto belli, invece adesso di sicuro si vedrà più gente in piazza. כעת נאלצים התושבים להתמודד עם בעיה חדשה. מי שהתרגלו לחשיכה חייבים כעת להרכיב משקפי שמש, אך זה עדיין לא גורם להם להפסיק לחייך, אפילו לא לרגע אחד.